ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לוובינר מניות מישראל ומארצות הברית היום יום שני, ה-14 ליוני והשוק האמריקאי פותח חציו בעליות חציו בירידות ה-S&P 500 ממשיך לקבוע סעיף חדישי והנסדאק יורד, אבל רבע אחוז לא משהו רציני היום אנחנו נעבור על הרשימות של המניות השונות החל ממניות שמעניינות שאותן פגשנו בשבועות האחרונים ואנחנו עוקבים אחריהן אנחנו נעבור כמובן על רשימת מניות וואו למציאת מניות מעניינות חדשות בעלות יתרון יחסי כזה שמגיע דרך מחזורי המסחר מול מחיר המניה אנחנו נמשיך לרשימת מניות גפ מניות שכעת חדרו לתוך פער קודם שלהם ונעבור כמובן על מניות שמעניינות אתכם. אני רוצה לפתוח אה, עם מניה מעניינת שהופיעה תחת רשימת מניות וואו ומה שמעניין בה שזו תערובת של מניה שכעת מופיעה ברשימת מניות וואו אבל בהחלט עשויה להופיע בימים הקרובים גם תחת רשימת מניות גפ. Uh, uh, בואו נתחיל. אז זאת מניית uh, SRPT, uh, מניה ממגזר הבריאות, מניה שבה uh, כרגע היא uh, הופיעה תחת מניות uh, uh, וואו אם אנחנו נסתכל על הטבלה, נפתח כאן את הדוח המתקדם, ניכנס לרשימת מניות זרימת כסף ואנחנו נוכל לראות כאן את המניה שמופיעה תחת שלב 4 חיובי, זאת אומרת זאת מניה שעשתה איזושהי פרצה, עשתה איזושהי אישור של מגמה עולה וחזרה לבדוק כעת את הרמה הזאת בחזרה, אנחנו רואים אותה כאן, היא מופיעה ומגזר ה-XLV כמו שאמרתי, מגזר הבריאות, פאוור של 22 מיליון וחצי מניות מחזור ממוצע יומי. אנחנו רואים שמבחינת היתרון היחסי אין לה כרגע יתרון יחסי, מכיוון שהיא נמצאת כרגע ממש בשיא שלה והסטופ הדרוש הוא 4.5 אחוז. אנחנו כמובן לאחר מכן נחפש מניות עם יתרון יחסי שבו אנחנו נראה שבתא הזה של ההייסט יש לו עוד אה, אה, כמה אחוזים כדי להגיע אל השיא של השישים יום האחרונים בעוד שכרגע מצלמת הכסף נמצא בשישים יום האחרונים. פה פשוט שניהם נמצאים כרגע בשיא שלהם בואו נסתכל בחזרה על המניה ונתקרב, נוכל לראות שזאת מניה שהייתה אה, לא מזמן בתחתית שלה, זה הסדר גודל, שזה היה שלב אחד, זה שלב שתיים בכיוון ההופכי, עוד בטרם היה כיוון הופכי, ובחודשים האחרונים אנחנו מדברים על אה, חודשיים, אולי חודשיים וחצי המניה מנסה להתייצב ולייצר בפעם הראשונה איזושהי מגמה עולה ואנחנו רואים שהיא כאן קפצה ופרצה שלב שלוש והנה אותו שלב ארבע שקיבלתם אותו פה וגם היום היא עושה את אותו דבר שלב ארבע עכשיו אם אנחנו מסתכלים טיפ טיפה אחורנית אנחנו רואים שיש לנו כאן פער עצום מאזור ה-80 ונגיד 90 ועד לאזור של ה 165 יש לנו פה פער של עשרות אחוזים שהמניה הזאת נפלה בבת אחת בינואר השנה והרמה התחתונה של הפער, אני ארים טיפה את הקו, נמצא כאן נמצאת כאן כאשר זאת הרמה החשובה ועכשיו אם אנחנו נעקוב אחרי הקו הזה שנוצר עקב היותו רמה תחתונה של פער מחירים, אפשר לראות כאן שלב אחד, שלב שתיים, שלב שלוש, יצירה של מגמה יורדת שוב פעם, שמאשרת את המגמה שאנחנו רואים אותה כאן, לאחר מכן שלב ארבע, גם זה שלב ארבע, והרמה הזאת הופכת להיות רמה מאוד חשובה, ואני מדבר על האזור של ה-89 דולר. ושימו לב שהמנייה עכשיו ממש קרובה לרמה הזאת. עכשיו אנחנו יודעים שהיות והרמה הזאת הופכת להיות רמה חשובה שלב ארבע של המגמה היורדת הזאת, הרי מטבעה היא אמורה לעצור את המניה ואולי מכאן להוריד לא אותה. ורק כאשר מניה יש בה את הכוח ואת העוצמה להתפרץ, עושה זאת, עולה מעל הרמה הזאת ואז למעשה היא הופכת את המגמה ועוברת למגמה עולה זאת אומרת אם מגמה יורדת עוברת כאן למגמה עולה, כאשר יש לנו פה עוד נתון אחד מאוד חשוב וזה הפער מחירים שאנחנו רואים אותו כאן. אנחנו יודעים שמבחינה סטטיסטית כזאת שעשיתי עליה מחקר של כמה שנים טובות, לראות מה קורה כאשר מניה סוגרת בתוך הפער, לא מספיק שהיא פורצת וחוזרת בחזרה אלא פשוט סוגרת בתוך הפער במרבית המקרים הפער בסופו של דבר נסגר זאת אומרת אנחנו יכולים לקבל פה איזשהו פוטנציאל של המניה כמובן שזה לא בהכרח שהמניה תסגור את הפער הזה אבל אנחנו יודעים שמבחינה סטטיסטית במרבית המקרים זה מה שקורה בסופו של דבר לכן אנחנו נרצה לראות את המניה סוגרת מעל רמת התשעים זה אומר סוגרת לא עולה באותו יום ל-90, 95 וחוזרת בסופו של דבר וסוגרת מתחת ל-90 אלא פשוט סוגרת אם זה יהיה מחר, אם זה יהיה במהלך השבוע סוגרת מעל רמת ה-90 וברגע שהיא תסגור מעל רמת ה-90 נוכל לדעת שיש לנו פה א', מעבר למגמה עולה וב', יש לנו פה איזשהו פוטנציאל שהוא לא קטן בכלל בנוסף לכך צריך לקחת בחשבון כמובן שכל היצירה הזאת שאנחנו רואים כאן, היה פה איזשהו אה, איסוף, ועדיין המניה נחשבת לצורך העניין כמניה במגמה יורדת, למרות שאנחנו כאן אה, רואים איזשהו טשטוש של החודשים האחרונים. אבל כדי שהיא תעבור למגמה עולה, היא חייבת לעלות מעל 90 דולר, ולכן זאת מניה שצריכה להיות אצלכם על הכוונת פשוט לעקוב אחר המניה הזאת, לשים איזשהו אולי אלרט במערכת המסחר, כאשר אה, המחיר יהיה מעל 90 דולר, לקבל איזושהי התראה כדי שנוכל להמשיך ולעקוב אחר המניה. ואם אנחנו מדברים אה, על כך שהמניה יצרה פה איזושהי מגמה עולה, הרי שמבחינת מעצמת הכסף, וזו הסיבה שהיא הופיעה בדוח מניות וואו זה שיש לה שם איזושהי כניסה של כסף מתחת לפני השטח ואם אנחנו מסתכלים אז אפשר לראות שמבחינת הכסף היא למעשה נמצאת גבוה יותר ממה שהגרף מראה וסך הכל נראה בהחלט שישנה כאן כניסה של כספים בהחלט מניה מעניינת אני רוצה מפה לעבור ל... לזהב נתן כאן איזושה... איזשהו שלב 4 בואו נסתכל על תעודת הסל GLD ונתקדם אפשר לראות שהפעם האחרונה שהמניה יצרה עוד פעם שלב 3 היה בנקודה שכאן זה היה שלב 3 ולכן כל ירידה אל הרמה הזאת של 173 דולר לתעודה תהווה שלב 4 של המגמה העולה ואפשר לראות שהיא פשוט נגעה ומפה היא המשיכה כלפי מעלה כאשר היא עדיין נמצאת שלילית היא הייתה בסביבות האחוז וחצי למטה וכרגע כמו שאני רואה היא נמצאת ב-0.60 למטה זאת אומרת היא בכל זאת עשתה כאן את ההתקדמות הזאת שאנחנו רואים כאן. יכול להיות שבסך הכל היא פתקה שלב 4 בכיוון ההפוך. שימו לב, 1, 2, שלוש, עם 4 ביחד. אפשר לראות, היא כרגע כלואה בין הרמות האלו. אם היא תעלה ותחזור בסופו של דבר מעל הרמה של 175 דולר, יכול להיות שהתיקון האחרון בזהב יסתיים והזהב אולי בדרכו שוב כלפי מעלה כי סך הכל אנחנו עדיין במגמה עולה בזהב הוא נראה מצוין התחיל את כל המהלך שלו כאן עם שלב אחד ושתיים הנה אחד הנה שתיים לאחר מכן שלוש פה שוב פעם שלוש ארבע עוד פעם שלוש כאן אפילו לא ירד לתת ארבע עוד פעם שלוש והנה כאן אנחנו רואים את המניה נעצרת על שלב ארבע זאת אומרת שסך הכל הזהב עשה איזשהו תיקון, יכול להיות שהיום התיקון הזה מסתיים אם אנחנו לא נראה אותו כמובן את התעודה יורדת מתחת לרמת 173 נדמה לי שאנחנו מדברים על הזהב עצמו, האזור של 1850 אנחנו כמובן נראה את הזהב מחר בחדר לימוד מדדים יש לנו כמובן גם את טבע שדיברתי עליה ביום חמישי רמה חשובה שהיא הגיעה אליה, בואו נסתכל. הייתה לה כאן פריצה. שלב שלוש, היא נתנה, נתנה כאן בירידה שלה ל-11 שלב ארבע, ושימו לב מה קורה היום, היא יורדת מתחת לרמה הזאת. יכול להיות שמדובר רק בירידה לעבר שלב ארבע מדרגה נמוכה יותר. זאת הרמה הזאת שכאן. כי זה אחד, זה שתיים, זה שלוש וזה ארבע. זה דרגה גבוהה יותר, גם זה בסדר. זאת אומרת, אם היא תעצור כאן באזור הזה של ה-10-90 ומכאן היא תחזור בחזרה, אז בהחלט ראינו כאן איזושהי תחנה להצטרפות לטבע של המקטע האחרון. אפשר לראות את זה כאן בצורה מאוד יפה. אחד, שתיים, שלוש. ארבע, ארבע, שלוש, מעבר גבול, וכרגע ארבע של מגמה עולה. אז שימו לב גם לטבע, האזור הזה של העשר, תשעים. בואו נעבור כעת אל הרשימה של מניות וואו, ננסה למצוא שם מניות חדשות, בעלות פוטנציאל. נחזור בחזרה לטבלה, נבחר זרימת כסף מצומצם נבקש לראות את כל המניות יש לנו 159 מניות עכשיו אנחנו נצמצם אותם על ידי כך שנזין פה פאוור גדול ממינוס 50 קטן מ-50 זה כדי למעשה להיות בגבולות שבהם אני יכול עוד עדיין להיכנס למניה, כמובן שאני נכנס כרגע רק בכיוון הלונג, מכיוון שהשוק עצמו נמצא בלונג, אז אני אחפש רק מניות כאלה, נפח מסחר מעל מיליון, סטופ נרשום אחוז וחצי כי אני לא רוצה להתעסק עם מניות שהסטופים שלהם קטנים מאחוז וחצי, ונקביל אותו לשמונה אחוז שלא יהיה ממש יותר מדי, שאני לא אדרש לסטופים יותר גדולים. והדבר האחרון, אני, בגלל שאני רוצה לראות רק בכיוון הלונג, אז אני מבקש לראות או ב-VD שאומר 1-1, זה אומר, מה תזומת הכסף נמצא בגבוה בשיא של השישים יום האחרונים, מינוס אחד אומר שהוא נמצא בשפל של השישים יום האחרונים, אני לא מחפש לעשות שוט, אני מחפש לעשות לונג. לכן אנחנו נגיד לו שאנחנו רוצים לראות רק את אחד, זה אומר גדול מ-0 וקטן מ-2, בהכרח נקבל את, את האחד. סינון, ומ-159 מניות נמצאו 32 מניות, כאשר היתרון היחסי שלי מגיע דרך ה-highest. נמיין את הטבלה לפי ה-highest, ואנחנו רואים שזה ה-highest הכי גבוה. והולך ויורד, הולך ויורד. מה זה אומר הולך ויורד? זה אומר שככל שאני מתקרב פה לאפס, זה אומר שהמנייה נמצאת מבחינת המחיר קרוב מאוד או סמוך לשיא של השישים יום האחרונים, בעוד שמת זמת הכסף הוא כבר בשיא של השישים יום האחרונים. לכן ככל שהוא רחוק, המחיר רחוק מזה, זה היתרון היחסי שלי. זה אומר ש... מה זאת אומרת הכסף כבר בשיא שהיה בשישים האחרונים אבל המחיר עדיין לא הגיע לזה זה מראה בהחלט על איזושהי עוצמה מתחת לפני השטח זה משהו שהוא יכול לתת לי איזשהו אה, אה, מבחר של מניות שאולי אני אמצא שם באמת את המנייה הזוכה שלי אפשר לומר שאני יכול להכתיר, סתם דוגמא, להכתיר את מניית תל אה, תיא אי -E אל אל כמניית החודש זו מניה שקפצה משניים וחצי דולר לשישה דולר והמניה הזאת הופיעה כאן ברשימת מניות וואו ראינו אותה ובהחלט עשתה מהלך יפה מאוד דרך אגב היא עכשיו עושה תיקון אולי אנחנו נסתכל עליה מאוחר יותר כדי שנוכל לראות היכן המניה אמורה לעצור אולי יהיה אפשר גם להצטרף שוב פעם אל המניה הזאת אז אפשר לראות שאינטק פארמה נמצאת כרגע במרחק של 20% מהשיא של יום האחרונים. יש לה סטופ שהוא יחסית גבוה. אם אני לא הייתי מגביל כאן את הסטופ ל-8% הייתי מקבל גם סטופים שהם של 15%, של 20%. לא רוצה להתעסק, רוצה לחפש משהו שאולי קצת נודעתי אבל לא באמת משוגע לגמרי. בואו נסתכל על נתק, NTEC ואני יכול להגיד לכם שנתק היא עשתה מהלך יוצא דופן אם אתם זוכרים המניה הזאת כיכבה אצלנו לפני חודשיים שלושה סדר גודל נדמה לי שזה היה בסביבות מרץ או תחילת אפריל המניה הזאת קפצה יום אחד בפרמרקט עלתה ב-270 אחוזים נדמה לי שהיא הגיעה בפרמרקט היא הגיעה לרמת ה-11 דולר נכון כאן זה היה פשוט לא רואים פה את הפרמרקט אבל כשהיא פתחה כבר היא הייתה רק בסביבות ה-9 ומשהו היא הגיעה נדמה לי ל-12 דולר והיא התחילה את המסע שלה מ... Uh, uh, יום קודם בארבעה uh, דולר בערך, היא עשתה 270 אחוז. אז היא עשתה את כל הדרך למטה, עשתה עוד פעם עלייה למעלה, זאת מניה שהיא בהחלט בהתאם לסטופ, אנחנו רואים 8 אחוז זה לא סטופ קטן, אבל היא מאוד מעניינת, כי אפשר לראות שסך הכל יש לה כאן כרגע איזושהי רצפה, ואנחנו יכולים לסמן את הרצפה הזאת. יש לה אותו פה בינואר השנה, יש לה אותו במרץ השנה ויש לה אותו ממש לא מזמן בתחילת החודש הזה. היא עוד הפעם מנסה או רוצה לאסוף כאן איזשהו כוח ואנחנו רואים שא' היא לא נמצאת כרגע באיזושהי תחנה. אני יכול אולי להגדיר כאן אולי תחנה של שלב שלוש כמו שאתם רואים כאן, יש לנו איזשהו אוסף של uh, תקרה כפולה שהיום היא פורצת את הרמה הזאת כלפי מעלה. יכול להיות שמי שרוצה להיות על הצד הבטוח צריך להישאר uh, לחכות כאן לרמה קצת יותר גבוהה והשאלה נשאלת האם זאת הרמה הזאת שכאן או הרמה הזאת שכאן, כל אחת מהן יכולה להיות טובה וכל אחת מהן מבחינת ההפרשים אנחנו מדברים פה על uh, אחוזים מאוד גבוהים מאחד לשני. סאקו זאת מניה שבאמת עושה כאן מהלכים מאוד יפים. NTEC בואו נעבור אל המניה הבאה. יש לנו פה את KPTI עם 16% ממגזר הבריאות. סטופ של 4.90